זה אומר? רוצים... רגע, מה זה אומר? שאנחנו רגולטור, אתה יודע, הבנקים צריכים הרבה דברים מהרגולטור במדינת ישראל, הם צריכים אישורים לאלימות הון, הם צריכים הרבה מאוד דברים, המפקחת על הבנקים הבהירה להם את הדברים האלה, בסופו של יום הבנקים רוצים להרוויח, השוק בגלל הגדלת ההיצעים, בסופו של דבר גדל, לאחרונה הם ביקשו הקלות מסוימות באלימות ההון, כדי שיהיה להם יותר כסף להשקיע בשוק הנדלן הישראלי, והם קיבלו את זה, וקצת מחנק האשראי שהיה בשוק הבנייה השתחרר, הבנקים ירוויחו, רק אנחנו אומרים, אתם תרוויחו, תוך כדי זה שאנחנו נקל על המשפחות והזוגות הצעירים במדינת ישראל לקנות דירות במחירים שפויים. רגע, אבל אתה... אומר, אתה הוזלות. רגע. שואל אותי, מחר אנחנו רוצים ירידה של כל הדירות ב-30-40% כללי בשוק? לא, אנחנו רוצים למי שמחוסר דיור למצוא 30-40%. על קרקעות מדינה אנחנו נותנים הנחה של 30%. בפרויקטים אחרים רואים ירידות, הירידות יהיו של אחוזים, של פה כמה אחוזים, שם אחוזים, ובעיקר העלייה תיעצר. זה היעד של התוכנית, אמרנו את זה מהרגע הראשון, זה יכניס לשוק בשפיות. אבל אתה משאיר את המחירים הגבוהים של הדירות של הקבלנים, שהם היו בעצם לפני 8-9 שנים, הם היו חצי מהיום. שוב, המחירים התייצבו, יהיו ירידות. אם אתה רוצה להגיד לאנשים שיהיו פה ירידות של 30% במחירי שוק חופשי, לא אמרנו את זה מעולם, לא יהיה כזה דבר, וחבל להשלות אנשים. דרך אגב, זה נכון לכל העולם המערבי, כי בצפיפות ומחסור בקרקעות, כי המדינה היא לא מה שהייתה לפני 30 שנה, סביבת ריבית נמוכה, עלויות חומרי גלם, לכן לבוא ולמכור לוקשים, זה לא אנחנו. למחוסרי דיור יש מחירות. קודם כל, זה שהמדינה קטנה, היא לא קטנה. באזורי אני ראיתי תוכניות של התכנון, רק באזור תל אביב שמה יכולים לגור. אין דעה, בערד יש לך דירה בכלל ב-200-300 אלף שקל, אל דאגה. מי שרוצה לבוא בערד, חברים, טדי לא מדייק, יש דירות, דירות טובות, גם ב-400 ו-500 אלף שקל. רק מה שטדי אומר, באזור גוש דן, אין אופציות. אני לא רוצה באזור גוש דן. אוקיי, בפריפריה היו דירות זולות הרבה יותר, אל תדע. אבל גם עכשיו באשקלון, אתם מוכרים דירות במיליון שקל. עוד פעם, תלוי איפה. עכשיו, גם אשקלון זה... ברור. זה, קודם כל זה עלה 500 אלף שקל לפני כמה שנים. ברור. המחירים, לכל מי שרואה במחירים המשתכן, זולים ב-30%. מי שרוצה דירה ומוכן לצאת מגוש דן, נמצא גם דירה ב-700 אלף שקל, נקודה. חבל על כל הקשקושים מסביב. זו האמת, זה המספרים. בוא נעזור את מחירים. אתה לא מודאג מההערה שלו שזה גם משפיע וישפיע על עלות שכר הדירה, בעיקר באזור המרכז, בצורה שאתה יודע, היא תעלה וכולם יפסידו מזה. תראה, אני עוקב באופן מאוד רציף, כיוון ששוק הסחירות זה נושא מאוד קרוב לליבי. אני לא מזלזל באמירות האלה, אבל שתי דברים חשובים אני אגיד על זה. אחד זה הסיפור שמחירי הסחירות תלויים במחירי הדיור. ככל שמחירי הדיור מזנקים למעלה במרכז, כן. אז... הסחירות עולה בהתאם, ולכן קודם כל הפתרון גם לשוק הסחירות זה הורדת מחירים, ולשם אנחנו מכוונים. הדבר השני, אני כן מסכים שצריכים רגולציה ותמרוץ בשוק הסחירות, אני עובד על זה, אני דחפתי בכנסת הזאת את חוק סחירות הוגנת. בוא נתקדם, חוק סחירות הוגנת. כן. תשמע, הסתכלתי על החוק הזה, וקצת צחקתי. אין שם אפילו סעיף אחד שיגרום לירידת מחירים. הוצאתם חוק, אני אסביר. בכלל, החוק הזה, כמו שהוא נולד, לפי מה שאני שמעתי לפחות מחלק מחברי הכנסת, היה צריך להיות בפנים משהו שקורא לו רשם הסחירויות. ואיכשהו, הוא התמסמס ויצא מהחוק. אני הוצאתי את זה. אבל זה כלי משמעותי, זה גרזן למי שמחזיק דירה, שהוא לא רוצה שמס הכנסה יתחיל לרדוף אחריו. לא, לא, בוא נעשה סדר. קודם כל, החוק אין לו שום קשר לירידת מחירים, לא נועד בשביל ירידת מחירים. היום אנשים שציפו שתהיה שם חוק, לא יודע מה... עולה, כמו, ב... לא... כמו בעולם, גרמניה, אבל מקומות, אסור לעלות שכר דירה. תדי, עד שאני הגעתי לחוק הזה, והתחיל אותו לפני סתיו שפיר, זה היה דיבורים, אני שותף, אנחנו עובדים ביחד. התפקיד שלי היה לעשות את כל הפוליטיקה שהוא יעבור, כי אני חבר קואליציה, בסדר? ולכן אני דאגתי שהוא יעבור. אני, היה ברור שאי אפשר להעביר כרגע פיקוח על המחירים, כי הייתה התנגדות נחרצת של שרת המשפטים, זה ירד מסדר היום מהרגע הראשון, כי החוק אחרת לא היה חוק.